לפני שנראה לכם את הטבלה על האיום של חמאס, איראן, על שואת ישראל חס ושלום, זאת אומרת, נראה מה שהופיע פה מדור מדיני בעיתונות לפני זמן, על חמאס שמנסה ליצור שואה נוספת לידי השמדת ישראל, וכך אמר באמת ראש ממשלה, בנימין נתניהו, התייחס בפתח של ישיבת הממשלה, להברית בין פתח לחמאס, וליום הזיכרון לשואה לגבורה, אבו מאזן אמר, כן, מה שקרה ליהודים בשואה היה הפשע הכי נתעב שידע האנושות. אבל כמובן חמאס מנסה ליצור שואה נוספת לידי השמדת ישראל. ואיראן כמובן, בת בריתו, הם מדי פעם בפעם יוצאים בחזה כזאת, השמדת ישראל. כנראה את הטבלה, מה הטבלה באמת מגלה לנו, ונראה דברים מעניינים ביותר שבאמת מתייחסית לתופעה הזאת. אם כן, מה שאנחנו רואים פה זה הופעה יחידה של שואת ישראל. מעניין שכבר מייקל דרוז לפני הרבה זמן הביא את התופעה הזאת של שואת ישראל פעם, אבל הוא ייחס אותה למקרים אחרים שכבר ברוך השם לא התבצעו ולא באו לידי ביטוי. בכל זאת, מה שמעניין פה זה רואים פה שואת ישראל, כפי שאמרנו, והמעניין ביותר שמופיע פה השנה של השואה, כן, השואה לפני 70 שנה, כן, השואה הראשונה, שהייתה בשנת תשע"ב, כן, והשואה הזאת, לצערנו, הביאה לשואה נוראה. המעניין ביותר שהתאריך הזה של השואה, אפשר לראות בספרו של תלמיד הבעל שם טוב, שהשנה הזאת תארי הוא לגאולה של המשיח, כן, הוא מביא את זה בפסוק, כי תישא את ראש בני ישראל. יכול להיות מעניין שתקופות שראויות לגאולה, שישראל חס ושלום לא ראויים, עבירות, חטאים, פגיעה בתורה, בקדושה, בשבת, כמובן שזה מביא את ההפך. יכול להיות מעניין שתפשין ב' מופיע פה עם שואת ישראל. יכול להיות יש היום איום, כן, חמאס, איראן ולא יומן, הפגישה הכי טובה של איראן וחמאס, מופיע פה, כן, וזה חס ושלום שמייחלים לשואת ישראל, ולצערנו, כפי שהראינו בטבלות אחרות, שאחד הכוחות הרעים, עמלק, מתחזקים, ושכתוב משכב זכר, כן, אשר ככה בדרך, אומר רש"י, ככה מלשון קרי, שתימו אותך משכב זכר, עמלק, זה הכוח שלהם, כוח הטומאה, ומעניין שמופיע פה קרי, עם שטן כבר, עם הקליפה של הטבעה, שזה סייה לילית, מעניין גם שמפיע השנה הזאת, תשע"ד, וגם נתניהו, כן, הממשל שלו. בכל זאת מעניין שגם שנה ראויה, וכמובן, הכל כתשובה. כשמסתכלים עוד בטבלה, רואים גם מאוד מעניין את פלישתים. כן, כמובן שחמאס, הפתח, כולם קשורים לפלישתים, שעל זה כתוב בספרי קבלה, קהילות יעקב, שפלישתים זה גימטריה 860, 10 פעמים 86, גימטריה אלוקים, שזה הדינים הקשים לישראל, זה מהפלישתים שהם מקים את ישראל כשאומרים על התורה, כפי שבתנ"ך עושים בספר שופטים בעיקר, ועשו ישראל הרע בעיני השם, ויתנה ביד פלישתים. כן, הצרות מפלישתים זה לצערנו תוצאה של עבירות, פגיעה בתורה, בקדושה, בשבת, ובעיקר כמובן האווירה הזאת שמופיעה פה. בכל זאת, טבלה מעניינת. אני מקווה שזה רק איום, כן? אבל איום רציני, ללא ספק שיש כבר עוד מעט פצצת אטום לאיראן ו50,000 טילים, כפי שאומרים, בסוריה, אז כל המקומות האלה, ממש כל הציוד שחס ושלום יכול להביא לשואת ישראל, ככה שהמציאות הזאת של חס ושלום, איום על שואת ישראל, על ישראל, ששואה זה איום רציני ביותר, וכמובן הכל בא לעורר אותנו לתשובה, לקיום התורה, קיום התורה והמצוות, השבת, הקדושה והצניעות, כמו כל הדברים היסודיים של קיום עם ישראל, ואז נזכה כמובן לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. אם כן, טבלה חשובה, שיש בה הרבה יסודות של אמונה, של השקפה, וגם טבלה משמעותית, מדעית, בשורת ישראל פעם אחת התורה, והמפגש של איראן וחמאס, חמאס מינימלי וגם איראן, זו הפגישה הכי טובה, ללא ספק שזה מלמד באמת שהשנה הזאת חשובה, שנה שצריך באמת לעשות את הכל כדי לזכות, זה
גאולה, וזה רק על ידי שמירת התורה המצוות, קיום התורה, החזקת התורה, וכמובן שמירת השבת, וכל המצוות כמובן הקשורות לקיום עם ישראל.